אני חושב שאין בית בישראל שזה לא נגע בו. הביטחון שלך במקום שבו אתה גר, הביטחון האנושי שלך בוודאי נפגע. עופר מרין, מנתח לב במקצוע, התמחיתי פה בשערי צדק, ניהלתי את יחידת הטראומה במשך קצת יותר מעשור, וב5 שנים האחרונות מנכ"ל שערי צדק. התעוררתי בשביעי לחודש בארמניה, בירבן, וכולנו זוכרים את הדקות האלה, שאנחנו מתחילים להבין מה בעצם קורה בארץ. לקח זמן בוודאי להבין את המנעד של מה שקרה. אמרנו, אוקיי, קורה משהו חריג בארץ. לקחנו את הדברים תוך שעה וחצי. היינו על הטיסה הראשונה שיוצאת משם, ישר לפה, לשערי צדק. אני מודה, זה דקות שכל כך נחרטות. אנחנו נוחתים בשדה התעופה אזעקות ישר בדרך מהשדה. בתחילת אוקטובר, בפיצוץ בארמניה שגרם לשריפה עם מאות נפגעי כווייה, ארמניה פנו אל ה-WHO, לארגון הבריאות, בבקשת סיוע. ישראל, כמו בהרבה מקרים אחרים, הייתה המדינה הראשונה שנרתמה לסייע. בסופו של דבר, ישראל שלחה משלחת, היה לי את הזכות להיות מי שהוביל את המשלחת הזאת, ונסענו קבוצה של רופאים, אחיות. אירוע שהוא מתגלגל, של הבנה שאתה צריך מצד אחד שבית חולים עצמו יהיה ערוך ומוכן, גם לפצועים שיגיעו אליו מי יהיה בחוץ, וכמובן בשאלות שאף אחד לא ידע אז מה יהיה מרחב המלחמה, והאם יהיה פגיעות ישירות בירושלים, אזעקות בבתי חולים. לצערנו כל בתי החולים בארץ חוו את זה. אירוע מאוד לא פשוט, את האזרחים מאוד קל לכוון של יש אזעקה, לך לאזור ממוגן. צוות שאחראי על מטופלים, חלקם מונשמים, חלקם תינוקות, יותר מורכב. יש אתגר מרכזי של טיפול בפצועים. האתגר הזה עבר שתי פאזות שונות לחלוטין. היה את הפאזה של השבוע הראשון, שמספר הפצועים בארץ היה בכמות וברמת הקושי. אני לא משווה לאזורי אסון הומניטרי של רעידות האדמה, ששם מספרים הרבה יותר גדולים, אבל אני כן משווה בעניין של לתת טיפול מיטבי ל2,000 פצועים בתור זמן קצר, זה בהחלט אתגר רפואי. אני עכשיו מדבר לא רק בשם שערי צדק, מספרים הם מוכרים כבר, מעל 10,000 פצועים, ישראל במערכת הבריאות, ופה צריך להגיד מילה בגאווה ואמירה מאוד חדה, מסוגלים לתת טיפול מיטבי אל הנפח פצועים שיש היום. האתגר בפצוע בודד תמיד קיים, אבל זה לא אתגר של משאבים. המשאבים היום יכולים לתת טיפול מיטבי, ובעניין הזה מערכת בריאות שיש לה יתרונות, כי חלק מהדברים מדידים ומאוד חדים. אם מסתכלים על התוצאות הרפואיות של הנפגעים של המלחמה, ישראל הציבה רף מאוד גבוה ברמה עולמית. מודדים את זה בין היתר במספר הרוגים לעומת מספר פצועים. מספר ההרוגים הוא נמוך ביחס אל האנשים שהצילו את החיים שלהם. המספר של הרוגים פצועים הוא במלחמות העולם השונות. של האמריקאים כולם מפרסם מספרים בסביבות 13-15% היה רף טוב, אני לא יודע, במלחמת העולם השנייה זה היה 30-40%. המספר בישראל הוא חד ספרתי, 7-8%, בהחלט תוצאה יפה. הקרדיט הוא קודם כל לצבא, באנשים בשטח, במספר אנשי הרפואה שנמצאים צמוד אל הלוחמים, ביכולת להגיע למהר, ביכולת הפינוי המהירה, ואחרי זה ביכולות של כל אחד מהמרכזי על, ששערי צדק הוא אחד מהם, לתת טיפול שהוא מיידי. הצבא הגיע למצב, סדר גודל של שעה וכמה דקות מזמן הפציעה עד זמן הגעה לאחד מחדרי הטראומה של המרכזי על, זה זמן פנטסטי, ובזכות זה הצלנו חיים. אז האתגר הראשון, המאוד ברור אצל כולם, הוא הטיפול בפצועים. יש אתגר שהוא מתמשך, וזה האתגר של הטיפול הנפשי. החמאס נכנס, והמעשי זוועה שלו היו מיועדים לשני הישגים. אחד שהוא נשמע מאוד ברור, להרוג, לרצוח, לפגוע בכמה שיותר אנשים. ולצערנו הוא הצליח בזה. שלא נתבלבל, היה פה הבנה שהוא רוצה גם להשיג עוד דבר. זה לא משהו אקראי. הוא רצה לפגוע בחוסן שלנו, בחוסן הלאומי. חלק ממעשי הזוועה היה לה מטרה מאוד ברורה, ואני אומר בכאב רב, הוא גם השיג אותה.
של לגרום לעומס ונטל נפשי וחרדות. אנשים לא היו צריכים להיות בקיבוץ בארי או כל אחד מתוך היישובים שם ולהיות חשופים בצורה ישירה למה שקרה או להיות אחד מבני המשפחה. אתה יכול להיות ביישובים רחוקים שהם לא נפגעו. מספיק היה לשמוע את החדשות שגם הגיעו בצורה הדרגתית במשך החודשים הרבים כדי להתחיל להבין מה שקרה שם, שאנשים נכנסו לחרדה, אנשים פחדו לצאת מהבית, אנשים נועלים יותר את הבית. אין ספק שהם הצליחו לצערי הרב, אני אומר בכאב גם במשימה הזאת, וזה אתגר רפואי. זה אתגר רפואי שהוא מיידי, כשאנשים מגיעים אליך עם הקשיים הנפשיים. בשבוע הראשון טיפלנו במאות אנשים. שערי צדק היה בית חולים הראשון שפתח חדר מיון ייעודי לטובת טיפול בנפגעי חרדה. אנשים מגיעים עם החרדה המיידית שלהם ולא משנה מאיפה, אכן רובם היו מהדרום. מאות איש טופלו כבר בשבוע הראשון. אנחנו כרגע בשלב של הקמה של מרכז חוסן, שמרכז שזו מטרתו לתת את התמיכה הנפשית. אנחנו לא מדברים על אלפים של אנשים שזקוקים לסיוע נפשי, אנחנו מדברים על מספרים הרבה יותר גדולים, שאנשים שיצטרכו תמיכה נפשית שכמובן במנעד מאוד גדול. לישראל יש מקום עולמי מאוד נכבד והערכה עולמית עצומה אל מאמצים הומניטריים שאנחנו עושים. אני רוצה להגיד שהמלחמה תופסת אותי בהסתכלות על הדבר הזה בשני כיוונים. מצד אחד יש את התחושה הזאת של התסכול. בשנה שעברה, ב-2023, הייתי בשתי משלחות סיוע. ישראל המדינה הראשונה שהגיעה לתת להם סיוע, המשלחת הגדולה ביותר שהייתה שמה. אין ספק שבזמן המלחמה לראות את היחס של הטורקים, שנשיא טורקיה עצמו מגיע אל המשלחת, נותן לנו כבוד, משרדי הממשלה הפורמליים הטורקיים, משרד הבריאות נותן לישראל קרדיט עצום על המאמצים שאנחנו עושים. אני אומר את הגורמים הפורמליים, ברור שהאזרחים בשטח, כשאתה בא ואתה מציל לחיים, אין פה בכלל שאלה שישראל נתפסת בעיניים שלהם כמישהו שחוצה גבולות, עוזר לכל אדם באזור שבו פרסנו בטורקיה, ואני לא אכנס אל הפרטים, אבל אזור של הרבה מאוד פליטים סורים. אז מצד אחד זה תופס אותנו, כל אנשי המשלחת שנותנים באמת בהרבה רצון, הרבה התנדבות, אנחנו מגיעים לבוא ולתת סיוע לכל מדינה, אז תופס אותנו בתחושה של תסכול. מצד שני, לצד החיובי אני רוצה להגיד שביום שהמלחמה התחילה, ובשבוע הראשון קיבלתי אין ספור פניות ממדינות אירופאיות ומחברים אירופאים של ארגון הבריאות, מבתי חולים שדה, הצרפתי, הגרמני, האיטלקי, שפנו אליי, אמרו לי, עופר, אנחנו שומעים מה שקורה, אם אתם צריכים סיוע, רק תגיד. זאת אומרת, אם ישראל הייתה מגיעה למסקנה שיש צורך בבית חולים שדה איטלקי כדוגמה, הם היו מגיעים לפה בתוך יממה. טוב שישראל עוסקת בסיוע הומניטרי ברמה אנושית. האם תמיד יש את הנגזרת של היחסים הדיפלומטיים? לא, ומהבחינה הזאת אסור לנו לשכוח, המטרה שלנו היא לא דיפלומטיה, המטרה שלנו היא לתת סיוע בתור בני אדם לאנשים במצב מצוקה, בהחלט יש חשיבות אל העניין הזה. אנחנו מקיימים את השיחה הזאת בנקודת שפל, בנקודה שבה המלחמה בעזה לא ברור לאיפה היא מתקדמת, בנקודה שכל כך הרבה אנשים בארץ שמים את הסיכה הזאת ופותחים בכל בוקר את החדשות בחרדה, מה נשמע, איזה דברים רואים, באיזה תקווה ותפילה שאולי נשמע פתאום איזה בשורה. ואני חושב שגם בנקודת זמן הזאת שאנחנו במצב באמת כל כך קשה, אסור לנו לאבד איזשהו דבר מאוד בסיסי של אמונה. המדינה חזקה. אני לא רוצה לדבר שהיא חזקה ברמה הכלכלית, חזקה ברמה של הרבה דברים טכנולוגיים, התפתחות. אני חושב שאנחנו צריכים להאמין וחייבים להאמין למשהו אחד, שהיא חזקה ברמת הרוח, ברמת המחויבות שלנו. מדינה שאנשים בה נולדים בהבנה שאנחנו באיום מול אויבים, בהבנה שאנחנו הולכים לצבא. יש לאזרחים במדינה הזאת מחויבות כלפי המדינה. יש רגעים שאתה חייב לצאת החוצה ולעשות קצת זום אאוט אל האירוע הזה, לראות את הדברים בתמונה יותר רחבה, המדינה תצא מזה. עובד להשתמש בקלישאות,
ממשבר יוצאים מחוזקים, לא נצא מחוזקים מזה. ייקח לנו זמן להתאושש מזה. אין פה שום נקודת אור, אין פה שום נקודת חוזק. אנחנו צריכים לדעת כן למצוא את הנקודות אור האלה. זה תפס את המדינה גם בנקודת שפל עוד לפני המלחמה, קצת ביחסים. זה הדבר העיקרי שיש לנו, שהאזרחים משלבים זרועות, ואין מה לעשות, המדינה היא רב-גונית. בדעות הפוליטיות, ביחס אל הדת, בין החילונים והדתיים, יש פה כל כך מורכבות גדולה, ואנחנו צריכים לזכור את מה שמאחד אותנו בתוך הדבר הזה. זה הכוח היחידי שיש לנו לבוא ולצאת מזה.